טוב, ערב טוב לכולם רבותיי, בעזרת השם ומשועתו, אנחנו נעשה עכשיו שיעור על פרשת שמות, על פי אדמו"ר הזקן מספרו תורה אור, עמוד 102, ואומר השם אליו מסמפלד. עוד סימון, פרשה הזאת, משה רבנו מתבקש מהבורא ללכת לגאול את עם ישראל. ומשה רבנו, לאור הפלא, לא רק שהוא מתנגד, הוא אפילו מתעקש. מתעקש לא ללכת לגאול את עם ישראל. מה הטענה המרכזית של משה רבנו שהוא לא מתאים לגאול את עם ישראל? הוא אומר לבורא, אני כבד פה, כבד ראשון. ובורא אומר לו, מי שם פה לאדם? משה רבנו פשוט מתנגד. ובאיזשהו מקום, משה רבנו פשוט לא מוכן לקבל את השירות. וזה לא מתאים, מה זה אומר? ומה חשבת שאם אתה כבד פה וכבד לשון, אז מה? אז לא יהיה גאולה. כאילו, כל הגאולה זה נס, נכון? הרי הולכים להיות נסים בזה סדר גודל של יציאת מצרים, נכון? אז דווקא אם אתה כבד פה וכבד לשון, אז מה? דווקא זה מה שישנה את מה? איך אומרים? זה מה שישנה את ה... כן, את המערכה. אז קודם כל בפשט לא מובן למה משה רבנו כל כך מתעקש לא ללכת. הוא קטן אמונה. הוא לא מאמין שאם הוא כבד פה וכבד לשון, אז מה? אז מה הבורא? יכול לעזור לו לגאול את עם ישראל? אז יש עבודה שאלה, נראה לי שהיא צועקת, לא? עכשיו, לא רק שהיא צועקת, גם באיזשהו מקום יש כאן סוג של כביכול כאילו עזות. כאילו, הבורא מה אומר לך? לך, נכון? עכשיו, ומה אתה? לא מרחם על עם ישראל? כאילו, בגלל שאתה כבד פה, אז מה אתה? אתה מוכן שעם ישראל מה יהיו? עבדים. יהיו עבדים? איך ייתכן להבין את זה? מה אתה רוצה נגד הבורא בכבודו ובעצמו? אז הוא עבודה שאלה שאנחנו צריכים להתמודד איתה, מה משה רבנו חשב? מה עבר למשה רבנו בראש? שהוא כל כך התנגד לגאול את עם ישראל כי הוא כבד בה וכבד לשון. זו שאלה שנייה רבותיי, וזו שאלה שאני נשאל אותה כמעט כל שיעור. התורה נדרשת בסוד השן. דניאל? עולם, שעה, שנה, נפש. אז מה זה אומר שמשה רבנו כבד פה וכבד לשון? איך זה קשור אליך? מה התורה מנסה להעביר לנו בפרשה הזאת? כן, בסוד השן, עולם, שנה, נפש. בא אדמו"ר הזקן רבותיי, בעמוד 102, ופותח פה רבותיי, הסבר פשוט פילי פלוי, מה? על מה משה רבנו חשב, כן, שהוא התנגד לבורא. אז בוא נתחיל לקרוא, זה קצת עמוק, מה? פותח פה יריעה מאוד מאוד רחבה, ולאט לאט אנחנו מה שקרה, נבין את הדברים. אז בוא נתחיל לקרוא, עמוד 102, שקרא שמעון. זה מקליט, אליה? יפה. ואומר השם. ואומר השם אליו משם פה לאדם ואומר. להבין זה מה שכתב משה, מה שאמר משה, לא איש דברים אנוכי ככבד פה, ומה שהשיב לו הקדוש ברוך הוא משם פה, שהוא כולו מוקשה. הכל פה מוקשה, כן? ברור, רבותיי, שאי אפשר להבין את הדברים כפשוטם. ואתם, הפרשה הזו, אי אפשר מה להבין אותה? כפשוטה. שמשה רבנו מגמגם, בגלל שהוא מגמגם, אז מה? אז לא יכולה מה להיות גאולה. מה זה קשור? כל הגאולה היא ניסית. הולכים להיות מה? ניסים על גבי ניסים. אז רק אם אתה מגמגם, זה מה שישבור את המערכה. הרי הכל פה הולך מה להיות על טבעי. אז מה הנקודה? הלאה, תמשיך. העניין? העניין יובל על פי הקדמה. דהנה היית בספר התמונה. אז אם הוא נותן לכם הקדמה, פשוט שיותר מהר. הוא מביא מחלוקת בין רבנו אריזל לבין ספר התמונה. ספר התמונה, ספר שכתב רבי נחוניה בן הקנה. כן? רבי נחוניה בן הקנה, מה? תנא. תנא. אתם מכירים אותו בשם אנא בכוח. אנא בכוח, כן, זה נקרא בקבלה שם מבית, שאותו חיבר רבי נחוניה בן הקנה, הוא היה מקובל גדול. כותב שני ספרים בקבלה מאוד גדולים ומפורסמים, ספר הבהיר וספר התמונה. מה? שני ספרים בקבלה שהם ביאור חלקם לספר יצירה. מה? שימו לב, מאוד עמוק, מאוד מאוד עמוק, מאוד עמוק. מה? בכל מקרה, הוא מביא כאן מחלוקת בין רבנו הארי לבין רבי נחוניה בן הקנה. מה המחלוקת? כתוב רבותיי, בתורה בראשית ברא אלוקים. ברור שהעולם שלנו הוא בית. הוא, זאת אומרת שהוא סבב בית של בריאת העולם. היה סבב א', ואני חושב בראשית. הוא טען
שהיו שבע עולמות, יש שבע מחזורים של עולם עד הגאולה, אנחנו נמצאים בסבב מה? בסבב השני מתוך שבע שמיטות, ככה טען רבי נחמיה בן הקנה, שכולו נקצת את זה כזו של השיעור, ורבנו אריך חולק עליו, אומר מה פתאום, העולם הזה הוא העולם האחרון, אבל היה לפניו עוד עולם, והוא נקרא עולם התוהו. מה, כמה שימו לב, מושג חדש, עולם התוהו מול עולם התיקון. יש את העולם שלנו, בראשית ברא אלוקים, שזה האות ב', נכון? וזה מה שנקרא בריאה שנייה שהבורא בורא את העולם, והייתה מציאות ראשונה, שאותה הבורא ברא את העולם והשמיד אותו. זה כתוב בכתבי הארי, בספרו עץ חיים, וזה נקרא עולם התוהו. בעולם הזה נקרא עולם התיקון. כל זה כתוב במדרש, שהבורא היה בורא עולמות ומחריבן. מה הכוונה הבורא היה בורא עולמות ומחריבן? מסביר רבנו הארי, יש עולם שנקרא עולם התוהו, והוא נאבד. מה זה עולם התוהו? שימו לב. המילה תוהו, נכון, מה זה תוהו? כן? אגב, יש הרבה מאמרים של הרב קוק, אם אתם מקים בזרעונים, נשמות דה תוהו, נשמות דה תיקון. מה זה תוהו? מילה תוהו זה מציאות שאין לה גבול. כן? תוהו ובוהו, נכון? עיר פרוצה נקראת תוהו, כך אומר הנביא. מה הכוונה? קודם בריאת העולם, אומר רבנו הארי, שהבורא ייצר את הכוחות האלוקיים שאיתם הוא יברא את העולם, אז הוא האציל את הספירות. שימו לב, האציל את הספירות, הוציא מאורו, כן, את הספירות האלוקיות שאיתם ייברא העולם. רק בהתחלה הוא מאציל אותם בצורה כביכול לא נכונה, כן, שנקראת מה? תוהו, כן? ואז בבריאת העולם, בראשית ברא אלוקים, אז יש מה שנקרא, כאילו, ההצלה החדשה של הספירות, באיזו צורה מה? מתוקנת, כן? קצת נפתח את זה, ואומר, תבינו איך זה קשור אלינו. כשבורא בורא את העולם, שימו לב, אז לפני בריאת העולם צריך ליצור כוחות אלוקיים, שאיתם ייברא העולם. למה הדבר דומה? צייר רוצה לצייר ציור. מה הוא חייב לעשות לפני הציור? מה? לפני הטיוטה. קודם כל צריך מה לעשות? הוא צריך בד, מכחולים, צבעים, נכון? זאת אומרת, חייבת להיות מערכת תכנון מקדימה לבריאת העולם. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, אומר הגר"א, זה לא השמיים שלנו. הראיה, שמתי נבראו השמיים והארץ? ביום השני. אז צריך להתארן, שהתורה אומרת, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, הרי אם אתה תסתכל בפסוקים, נכון? הרי רק ביום השני, שהבורא אומר, נכון, יהיה רקיע בתוך השמיים, ומבדיל בין מים למים, רק אז מה נעשו שמיים? והארץ. אומר הגר"א, לא הבנת. יש השמיים ויש מה ויש שמיים. מה הכוונה? המילה שמיים, זה שמיים לעזור. המילה שמיים היא שם הרבה. כמו שאתה אומר, יש שם? ברבים. יש רם, שם רבים. יש את השמיים שלך, אבל לשמיים שלך יש עוד שמיים. ולשמיים של השמיים מה יש? שמי השמיים. זה נקרא בעברך דוד, שמי השמיים. בראשית ברא אלוקים את השמיים. שמון שמיים. דענו? שמון המון המון פעולות שעושה הבורא, אומר הגר"א, קודם שהוא בכלל בורא שמיים מה? וארץ. אתם איתי? כן, זה נקרא השמיים. או שמי השמיים. המון שם. שם, בלשון רבים. אחד מהדברים, אומר הגר"א, שהבורא עשה קודם בריאת שמיים וארץ מה שלנו, זה בראשית ברא אלוקים את השמיים. מה? את הספירות האלוקיות. וכאשר הבורא מאציל את הספירות האלוקיות, הן יוצאות בשני שלבים. שלב א', שלב מאוד מאוד רוחני, שהוא חסר ביטוי. זה נקרא, כן, עולם התוהו, שזה אור אלוקי בלי גבול. כן? ו... אחר כך נוצרת שבירה מסוימת, עוד נסביר מה קרה, ואז מה? ואז בא עולם חדש, שהוא נקרא עולם העולם התיקון.
עכשיו, למה זה כזה חשוב ההקדמה הזאת? כי משה רבנו, שימו לב, זו נשמה שהיא באה מעולם הראשון. כן? מן המים משיתיהו. איזה מילה אתם שומעים במילה משיתיהו? תוהו. משה רבנו זו נשמה, לא כמון. בוא נקרא את הפסקה השנייה. והנה, תיקן תנאל. והנה. והנה שתי נשמות. והנה שתי נשמות. משמיתה הראשונה. משמיתה הראשונה, דהיינו מבחינת עולם התוהו, שלפני עולם התיקון ירדו ונמשכו. למטה? לשמיתה השנייה. לשמיתה השנייה, שהוא בחינת התיקון. שימו לב. רוב הנשמות עכשיו בעולם, המקור הרוחני שלהם, הוא מעולם התיקון. ספירות אלוקיות שנמצאות בצורה, נקרא לזה, מסודרת ומוגבלת. כי המילה ספירה, זה מלשון מספר וספיר. יש בזה אור, ספיר, אבל גם מה יש לו? מספר, גבול. משה רבנו לא כזה. משה רבנו, שורשו, הוא מהאורות האלוקיים, כן, בעולם התוהו, שאין לו גבול. לכן הוא נשמה מאוד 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 מאוד, מה? מהירה. הוא לא עולה רוחנית בצורה, כן, מובנית, כמונו. הוא לא עולה בצורה מתוקנת. מה גם מתוקנת? מודרגת. כי שורשו מאיזה עולם? התוהו, שבו האורות האלוקיים היו בלי גבול, בלי גבול, בלי גבול. טוב, הכל התוהו, מה אליהם? אליהם מה? אליהם גבול. עכשיו, ומשה רבנו, לכן, הוא מן המים משיתי, הוא הכל משיתי הוא? מאיזה עולם הוא בא? מעולם התוהו, כן. אגב, נגיד, בעולם שלנו, כן, הרב קוק אומר, שיש הרבה נשמות שבעולם התוהו, אליהם גבול. הם מאוד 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 רוחניים, אבל מה אלה הרוחניים שלהם? היום בתור הזה יש הרמון כאלה. כן, שיש להם רוחניות אקסטרה, אבל מה אלה? אין לה מימוש, מה אלה? אין לה ביטוי. הם לא מצליחים להוריד את הרוחניות שלהם לאיזה עולם? מעשי. כאילו האור שלהם הוא בלי כלי. עולם פרוץ, עולם של תוהו. עכשיו, משה רבנו אומר, אדמור זקן, הוא גם נשמה כזאת. לכן הרוחניות שלו מה היא? היא מאוד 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 חזקה, מאוד מאוד מה? עליונה. לכן כבר כשהוא קטן כתוב ותרא כי טוב. הוא טוב, הכל טוב. הוא לא ילד רגיל. זו נשמה שהיא באה מעולם של מים. מה יש במים? מה אין למים? אין להם גבול. זאת אומרת, משה רבנו שהוא נמשה מהמים, אז הוא לא רק נמשה מהמים הפיזיים, אלא גם שורשו, מה הוא? בגבול. ולכן הוא נשמה שהיכולת הרוחנית שלה היא מאוד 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 עליונה. הבנתם? היא מאוד מאוד נקרא לזה נדירה, והיא לא מודרגת כמונו. שהולכת מה? אגב, מה הסיבה שהוא כבד בה וכבד לשון? זו הסיבה. למה? כי מה המעלה שלו? שהוא בא מאיזה עולם? של תוהו, של רוחניות נקרא לזה? כן, מתפרצת של רוחניות, כן, אינסופית. מה חסר בעולם הזה? דיבור. מה זה דיבור? יכול הזמן לעשות לאור? לקמת אותו. למה לה? מילה. אתם יודעים שבדרך כלל אנשים שמגמגמים, מה זה מראה? שהם מאוד חכמים. אתם יודעים את זה? חושבים יותר מהר מדי, והפה לא מספיק מה לעשות? לדבר, נכון? כי מה הדיבור עושה למחשבה? הדיבור הוא כלי של המחשבה. מה קורה שהמחשבה היא מאוד מאוד מהירה, והפה לא מספיק מה לעשות. כן, לעקוב אחרי המחשבה, אז מה הבן אדם? מגמגם. למה משה רבנו מגמגם? תשובה, כי משה רבנו בא מאיזה עולם? התוהו, בעולם של התוהו, עולם של רוחניות פורצת ואינסופית ולא מוגבלת, קשה לדבר. למה קשה לדבר? קשה להוריד את העולם האלוקי הרוחני העליון לאיזה עולם? מוגבל ומסודר. הבנתם? עולם השקרה, כן, תחום, כתוב, כן, שיטתי. אתם מבינים? יש הרבה הרבה אדמו"רים, שאתה רואה שהם היו כותבים, היו כותבים הרבה הרבה ראשי תיבות. נכון, הרבה רבנים. למה כותבים ראשי תיבות? כי המחשבה שלהם היא פשוט רצה. אז אין זמן ביד מה לעשות. ואתם, מה לכתוב? כן. אז הם קודם כל בראשי תיבות, בראשי תיבות, כי אין זמן. יש לא רבנים,
משה רבנו אין לו יכולת מה לעשות? לדבר. עכשיו שימו לב. בואו נקרא את זה בפנים, כן? והנה, תקרא שמעון, והנה. והנה שתי נשמות משמיטה ראשונה, נעלנו מבחינת העולם הטוב שלפנו עולם התיקון, ירדו ונמשכו למטה לשמיטה שנייה שהוא מבחינת התיקון. והם חנוך ומשה. ובחנוך תיבה יתהלך חנוך את האלוקים. מה זה ויתהלך חנוך את האלוקים? בעבר. מה זה ויתהלך? למה ויילך? כי חנוך הוא כבר הלך. הוא בא מאיזה עולם? של תור. הוא לא נשמה רגילה. חידוש. לא כל הנשמות הן אותן נשמות. יש נשמות של תור, נשמות של תיקון. יש נשמות שהרוחניות שלהם יותר גבוהה, כן, יש להם חיסרון מסוים, אבל תראה מה החיסרון שלהם. ויש נשמות שהם באו מאיזה עולם מסודר. כן, תמשיך הלאה. אז אתה איתנו היום? כן. קדימה, תמשיך. זה העולם מסודר, איזה עולם? נסביר. אז רבנו הרי מסביר, שכאשר הבורא הוא רוצה לברוא עולם, אז שלב א' הוא מוציא את הספירות האלוקיות בלי גבול, כן? וזה לא מחזיק מעמד, כי לברוא עולם אי אפשר שיהיה עולם עם, מה אין לו? גבול. כשאתה אומרת המילה עולם, מה אמרת? העלם. אתה לא יכול לצייר ציור, נכון? אם יש לך, כן, אם אין לך מכחול, שמה עושה לצבע? מה עושה, מה? מצמצם, מה עושה מכחול לצבע? נכון? אתה רוצה לצייר ציור. אתה לא יכול לצייר ציור עם שפריצים של מה? של צבע. מה יקרה לציור? לא יהיה ציור. לא יהיה ציור, נכון? אז טוב, אז בשלב הראשון, הבורא כביכול, כן, מגלה אורות אלוקים בלי גבול. אבל זה לא מתאים לזה עולם. המעשי. כן, כדי ליצור ציור, צריך שמה יהיה לצבע? מכחול. מה עשו לצבע לאט לאט? מה? פה יציאו טיפה, פה קו, לא שפריצים. זה נקרא עולם התוהו. עולם התוהו הוא לא מתאים לבריאת העולם. ואז הבורא, כן, כביכול כאילו מתקן את הספירות האלוקיות, ונותן בהן גבול, כדי שאיתם יהיה אפשר לברוא את העולם שלנו. הרמח"ל הרבה מסביר למה הבורא ככה עשה את בריאת העולם בשני שלבים. כן, כן, בגדול, כל מטרת, כן, כבכל הטעות הזאת, כן, היא כדי ליצור תקדים לרע בעולם. אבל לא נקרא את זה, זה נושא עמוק, מופיע בכלל פתח חוכמה של הרמח"ל, מה? וגם בכתבי הארי, בעץ חיים, למה היה שבירה, כן, קודם עולם התיקון. אבל בואו נשאר מה שקרה ברובד שלנו. יש אור אלוקי, לא מוגבל, הוא נקרא מה? תוהו, גדול מאוד, חזק מאוד, עוצמתי מאוד, אבל מה אין לו? מה אין לו? כלי בביטול, בביטוי, לכן משה רבנו מה הוא? מגמגם, הוא לא מתאים לעולם שלנו, לכן בראשית ברא אלוקים, זה רק אחרי שלב ב', שמה עושה בורא לאור אלוקים בעולם התיקון? הוא הופך את הספיר למספר, מה הכוונה? מגביל את האור אלוקי, כדי שיהיה אפשר לברוא איזה עולם? מה? מסודר, מצומצם, אנושי, הבנתם? משה רבנו וגם חנוך, מאיפה באו? מעולם התור. בסדר? אגב, באופן אישי, אתה יכול לדעת שיש הרבה בני אדם בעולם, שאתה יכול לראות, אתה יכול לראות מאוד מאיפה הם באו. מעולם התור, מעולם תיקון. יש הרבה אנשים שקשה להם לרדת לאיזה עולם, לעולם מעשי ומוגדר. יש להם יותר קשר לאיזה עולם? לעולם התור. הוא כבר הרבה דיבר על זה, בספרו זרעונים, הרי אורות. מה? נמשיך הלאה. תמשיך. לומר שכבר התהלך את האלוקים בשמיטה הראשונה. לכן במשה כתיב מין המים השיטיו, דהיינו שמיטה ראשונה שהיא הייתה... זאת אומרת, מה הכוונה מין המים השיטיו? משה רבנו נמשל מעולם המים. כמו שבמים אין להם גבול, כך משה רבנו שורשו מעולם רוחני ללא גבול. עכשיו שימו לב, מה החיסרון של העולם הטוב? מה החיסרון? שמה אין לו? אין לו כלים של ביטוי. זה כמו אדם. שיש לו רוחניות אקסטרה גדולה מאוד, אבל מה אין לה? אין לה ביטוי, מה אין לה? אין לה הופעה בפועל. לכן משה רבנו מה הוא? כבד פה וכבד? לשון. הוא לא כבד פה וכבד לשון, הבנתם סתם. כשמשה רבנו אומר לבורא, אני כבד פה וכבד לשון, זו טענה. מה אומר לבורא? הוא אומר לבורא, תקשיב, אני לא מתאים לעולם הזה. אני לא יכול לגאול אותם. כי נמצאים באיזה עולם של תיקון,
עולם, יש בו בני אדם, צרכים, אוכל, נכון? ילודה, טיטולים, מטרנות, מה? בשר, לחם. אני לא מתאים לגאול אותם. כן, עם איזה עולם? הטוב, אני לא מתאים לטפל בהם. כן? עכשיו, הטענה שלו היא לא בריחה מהאחריות, מה? הוא טוען, אני לא מתאים. יותר מזה. כן, נגיד לכם כבר את הסוף. אומר משה רבנו, מה המעלה שלהם שאין לי? מה המעלה של עולם התיקון שאין עולם התוהו? שוקלי ביטוי. רב גדול, מאוד גדול. יש לו מחשבות של משה רבנו. נכון? אם הוא לא יכתוב אותם, אז מה? מה? לא עזר כלום. לכן תמיד תראו שכל רב גדול היה לידו סופר. אמרתם? נכון? נגיד, הרי הקדוש לא כתב כלום. מי כתב הכל? רבחיים ויטל. הוא לא יכול לכתוב. למה הוא לא יכול לכתוב? הוא מעל כתיבה. החשיבה שלו מה היא מופשטת. נכון? רבי נחמן, רבי נתן. הבנתם? רבי שמעון, רבי אבא. הבנתם? למה? זה לא סתם. לא שהוא יתעצל לכתוב. זה חשיבה שונה. חשיבה בלי גבול, מופשטת. עכשיו, אם לא יהיה מישהו, שמה יעשה? שיצא להוריד את הרעיון למה? לכתיבה. שידע לסגנן אותו. מה יקרה לרעיון? יברח. לא נבין. לכן, כל רב גדול, שהוא יותר קשור לעולם התור, יש לו חיסרון. מה החיסרון שלו? היכולת הורדה לעולם מצומצם. ואתם, הרי הקדוש, רבי חיים ויטל. רבי נחמן, מה? רבי נתן. הבעל שם טוב כמעט לא כתב כלום, ידעתם את זה? הבעל שם טוב לא כתב כלום בתורות שלו. מי שכתב הכל, זה הרב יעקב יוסף פולנה, והמגיד מזריץ', הוא לא כתב כלום. הבנתם? למה? כי זה אנשים שעולם החשבות שלהם הוא מאוד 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 מופשט. והיכולת הורדה שלהם, מה היא? נמוכה יותר. עכשיו, שימו לב, מה המעלה של עולם התיקון שאין עולם המחשבה? של עולם התוהו? שמה יש לו? שיש לו ביטוי. עכשיו, שימו לב. מה רצון השם? הרי בסופו של דבר, עם איזה ספירות אלוקיות ברא בורא את העולם? עם ספירות התוהו מופשטות והלא מוגבלות? או עם עולם התיקון של ספירות אלוקיות שהן לשון מספר וספיר? עם עולם העולם? תיקון. עכשיו, כל מטרת בריאת העולם זה בריאת האדם. שמה יעשה בעולם? תורה ומצוות. אומר משה לבורא, איך אני אגאל אותם? איך אני אגאל אותם? הרי להם יש מעלה, שמה? שאין לי. הרי אתה בכוונה בראת איזה עולם של תיקון. ואני מעולם התוהו. אז יש להם משהו שאין לי. מה יש להם? יש להם יכולת דיבור. הם יודעים מה? להפוך את הרוחניות לאיזה מציאות? מעשית, מצוותית, מה? ואתם, מוגדרת, בנויה, שיטתית, מעשית. אני אין לי את זה. כן, שימו לב, בואו נראה את זה, כן? וזה, רבותיי, נראה, קצת נקפוץ בשיעור כדי שיהיה יותר קל. תורה עמוד נון בית, תקרא, כן, בואו נקרא את זה בעמוד נון בית למטה, והנמשל, תקרא נתנאל, והנמשל, כן? והנמשל מובן, ההפרש בין עיגולים דתוהו ליושר ותיקון. דשם בתוהו היו זה תחת זה, ולא היו... עכשיו, אני לא אקצת קצת הקבלי, כי יש כאן גם קצת קבלי, לא ניכנס אליו. יש כאן גם מה שקרה קצת תרמונות קבלית. תוהו ויושר, עיגולים ותיקון. זה צריך מאוד להצחים כדי להבין מה שקרה את הדור שזה כמו יצריך. אבל ניכנס קצת לפרקטיקה של הבנת הפרשה. אבל בתיקון, תימו לי, תקרא, אבל בתיקון, סוף שורה השלישית, אבל בתיקון שהתלבשו... אבל בתיקון שהתלבשו בכלים רבים מבחינת הרצוף, אזי נעשה בחינה זו מצד הכלים שיש ברגל מה שאין בראש. ודוגמה זו... דוגמה זו דנעוץ... סופם בתחילתן. שהוא עניין מבלי אשר... יימצא ראש. יימצא ראש בסוף שיש מעלה בסוף מה שאין בראש. שימו לב, הוא נתן דוגמה, נתן דוגמה. עולם התואר הוא דומה לעולם המחשבות. מה המעל לעולם המחשבות? שמה הוא? עולם לא מוגבל. עולם מה שקרה... מה מופשט? מה המעלה של עולם התיקון? כמו האיברים, מה יש לאיברים? מה? מעשיות, נכון? איזה עולם יותר מופשט? מחשבה. איזה עולם יותר מה? מעשי? מה? האיברים. כי בסופו של דבר, גם לך יש בנפש שלך תוהו ותיקון.
מופשט ומעשי, נכון? לא מוגבל ומוגבל. עכשיו תגיד אתה, איזה רובד הכי עליון לך באישיות? המחשבה? זה מתאים לזה עולם? טוב, שמה אין לו? אין לו גבול. אבל מה נושא את האדם בתכלס בעולם? מה? הרגליים. אז מה המעלה שלהם? שמה הם? שהם? אומנם מה? לא מופשטות, אבל מה הם? יצוקות, מעשיות, נכון? זאת אומרת, יש עולם התיקון, מציאות, הרבה יותר נקרא לזה מובנית באיזה עולם? התור, נכון? בעולם כי... שלנו. בעולם שלנו. עכשיו, וכל מטרת בריאת העולם הייתה מה? נכון? שעולם התור יהיה בתוך איזה עולם? התיקון. שהרעיון העליון, המופשט והלא מוגבל, נכון? יקבל איזה מימוש? מעשי ומוגבל, נכון? בסדר? אז, כן, האדמו"ר הזקן, צריך לדוגע אפילו מהשיעות שלך, שאפילו בשיעות שלך יש בקטן את שתי העולמות. תמשיך הלאה. כן. כן. שימו לב, נגיד תורה במצוות. איזה עולם הוא מופשט ולא מוגבל, ואיזה עולם הוא מוגבל ומעשי? התורה זה מופשט. זה לא מוגבל, נכון? והמצוות מה הן? מעשיות. עכשיו, מי קודם למי? נכון? בסדר, אתה לומד תורה כדי לקיים המצוות. כי עולם התוהו, הלא מוגבל, קדם לזה עולם, התיקון מה? המוגבל. אבל מה מטרת התורה? כן, מה מטרת השכל? יש רק שכל. נו, אם אין רק גוף, מה שווה השכל? נכון? מה? אי אפשר בלי המעשה. גוף, נכון? סליחה, מחשבה בלי גוף, מה? מחשבה בלי גוף יכולה להגיע למקומות הרבה יותר גבוהים. אבל מה זה שווה? לא, זה לא שווה. נכון. מה המעלה שלה? שהיא מופשטת, שמה אין לה? גבול. מה המינוס שלה? שהיא בלי גבול. המעלה שלה מה? זה המעלה שלה, המעלה שלה מה היא? חיסרון. נכון? הבנתם? אומר משה לבורא, איך אני אגל אותם? ואתם, משה רבנו לא בורח מהחריות. הוא אומר לבורא, גואל, מה זה גואל? גואל זה עולם מחשבתי או עולם מעשי? מעשי. מעשי, נכון? מה זה לגואל את עם ישראל? זה הולך לכתוב סבר, כן, בקבלה, נכון? זה מה לעשות? זה להנהיג. אומר משה לבורא, אני מנהיג? אני יכול להיות צופה, אני יכול מה להיות? כן, איש רוח, אני יכול מה להיות? נותן התורה, מנהיג? איך אני אהיה מנהיג? מנהיג זה עולם שקשור לאיזה עולם? התיקון, מעשה, מצוות, גוף. אני לא יכול, אני כבד פה. עכשיו, הוא לא אומר את זה כי הוא, מה שקרה, כן, מגמגם. מתחמק מאחריות. הוא אומר, לא, הנשמה שלי קשורה לאיזה עולם? עטור. אתה רוצה גואל? תיקח גואל שמתאים להם. גואל זה שייך לאיזה עולם? הוא ענב, גם ענב. הוא אומר לבורא, תקשיב, אתה זקוק באמת לאיזה אדם מעולם התיקון. עכשיו שימו לב. ואז רבותיי, הוא יגיד כאן עכשיו חידוש מאוד גדול שירד אלינו. תמשיך על נתנאל, כן? סוף העמודה הימנית, כן? שהרי מבטלים תלמוד תורה לצורך הלוויית. שהרי מבטלים תלמוד תורה לצורך הלוויית המת. גם. גם מצינו שבשביל הכנסת קלה ביטלו מקריאת שמע. הזוהר מביא שם רבותיי, בזוהר פרשת בלק, שהיה איזה עינוקה. עינוקה הכוונה אישיות, שורה, רוחניות. והיו שם שני תנאים שורה שלא קראו קראת שמע. אבל הוא ידע שאינם לא קראו קראת שמע, כי הם קיימו מצוות הכנסת קלה. אז הוא ברך אותם, שמה? שהם ביטלו קראת שמע, לאיזה מצוות? אז מה אתה רואה? שעולם חשבתי, מתבטא לאיזה עולם? מעשי. נכון? כי כל הפרד השם בעולם, בסופו של דבר, היא בשביל, כן? קיום תורה מסוד בעולם שלנו. לכן בריאת העולם, ספר בראשית, נחלק באיזה אות, בית, כי זה המטר, לא עולם התוהו. איזה עולם? תיקון. תמשיך הלאה. גם אמרו חז"ל. עשה תורה, עשה, דוחה לא תעשה, כמו מילה בצרה, ושעטנז בצלטית. אשר כל זה. אשר כל זה הוא מפני שיש מעלה במעשה, שהוא בחינה... נאי, מה זה נאי? זה הרגליים. זה צריך לסוד. מה הכוונה? זאת אומרת, בסופו של דבר, כל מטרת התורה במצוות, זה להופיע באיזה עולם? המעשי. המעשי, נכון?
לכן גם אדיוט שבישראל, שימו לב, חידוש גדול, תקרא. המקיים... לכן גם אדיוט שבישראל המקיים איזו מצווה מעשייה... עשית. מעשית. בלי כוונות וסודות, רק מפני שכך ציווה הקדוש ברוך הוא, יוכל להיות שיהיה זה יקר בעיני השם מבחינה אחת מכמה כוונות והשגות שבו... מה שימו לב, יבוא צדיק גדול, ועכשיו יעשה יהודים גדולים, מה? על מצוות תפילין, הבנתם? ואת כל כוונות הרשש, והבעל שם טוב, והרמק, הבנתם? היי, בפועל, יבוא יהודי פשוט לידו, יניח תפילין לפועל. מי יותר גדול? שניח. למה? הוא עשה את המצווה. מה אתה רואה? שיש מעלה בעולם מעשי. יותר מה? יותר בכל עולם הרוחני. נכון? ולכן כשהבורא בורא את העולם, בראשית, אומר רבנו ארי, הוא בורא אותו בבית. באיזה עולם? התיקון. לא בעולם התוהו. כל עולם התוהו הוא מופשט, הוא אומנם אינסופי, אבל דבר שהוא אינסופי, הוא גם מה שנקרא, מה אין לו? אין לו מציאות. הבנתם? אגב, בישיבה סוגריים, תראו לכם, שהניסיון שלי בישיבה, זה היה חידוש גדול, רוב התלמידים הרוחניים, הם פחות מחזיקים מעמד מהתלמידים הגמרתיים. הבנתם? זאת אומרת, שמתי לב בישיבה, המון, אחרי המון שנים, שדווקא התלמידים שיותר קשורים לגמרה, הבנתם? לתכלס, הם הרבה יותר יציבים בנפש שלהם, מהנשמות קשורות יותר לעולם הסוד. הבנתם? עולם המופשט. כי העולם המופשט הוא מאוד עליון, אבל אם אתה לא במקביל מה לומד, איזה עולם מעשי, אתה רק עליון. אתה לא מה ואתה לא, כן, יודע מה להתמודד? עם העולם. מה? למה אתה לא מחזיק? כי בסופו של דבר אתה חי באיזה עולם... כן, אתה חי באיזה עולם מעשי. אתה חי בעולם מאוד מאוד מצמצם. ואם אתה חי בעולם מופשט, רק מופשט, כן, רק מופשט, זאת אומרת שבישיבה, בישיבת בית שלמדתי, היה שם בחור מאוד מאוד למדן, מאוד למדן. והוא ממש, הוא היה עילוי גדול, ובשלב הזה הוא מחליט שהוא רוצה מאוד רק רוחניות, רק מאוד דורות הקודש. הוא באמת היה משקר מיוחד. ואז אמר לו, הראש שיבה, אמר לו, תקשיב. אחד מהרעי אמר לו, איזה חקור נהיה ראש שיבה. אבל אם אתה תלמד דורות הקודש, אתה בסוף תעזוב את הישיבה. הוא צדק. למה? כי רוחניות, כן, מופשטת, בלי איזה עולמה, מעשי, אז היא לא מוגבלת. אתה חי באיזה עולם? מוגבל. אז אתה לא יודע להתמודד. אתה לא יודע להוריד את האור האלוקי שאתה קולט לאיזה עולם? מציאותי. אז אחד מהשתיים. או שאתה מתנתק מהעולם, כן? ואתה נהיה מוזר, או משוגע אפילו, או שמה אתה הופך להיות? כן? הבנתם? או שאתה בעצם, כן? כן, עוזב את העולם ה... לכן רבי נחמן מאוד הקפיד ללמוד כל יום הלכה. הוא מאוד הקפיד ללמוד גמרא. ללמוד שהוא מאוד מאוד רוחני, רבי נחמן, מאוד עליון, אבל מאוד הקפיד, ככה כותב גם תורה ג', שלא יעבור על האדם יום שהוא לא גם לומד גמרא והלכה, כי הוא יורד לאיזה עולם? מעשי. מעשי. בכל מקרה, כן, מזה שאתה רואה שאדם בישראל שמקיים מצווה, הוא יותר גדול מרב ושמה שלו, השגות ומחשבות, אתה מבין את המעלה של מה שאל העולם המעשי. נביר. הלאה. יש בחינה... דלג דלג, פסגה בה, והנה. ולי כבר נתבהר? כבר נתבהר שנשמת משה היה... משמיטה ראשונה. ראשונה, ונמשכה לעולם התיקון, והוא היה מבחינת... חוכמה. חוכמה שהוא מבחינת... מה, אגב, שימו לב, תקשיבו חידוש גדול, מה זה ספירת החוכמה? זה משה רבנו, הוא חוכמה אלה. משה רבנו הוא לא יודע שיש בורא, כמונו. אנחנו יודעים שיש בורא, כן? אבל משה רבנו הוא לא יודע על מציאות הבורא, הוא חווה אותה כמהות. מה הכוונה? תן דוגמה. נגיד אתה עם הנפש שלך, נכון? נגיד שמעון, נכון? אתה יודע שיש שמעון, שאתה חווה את שמעון. אתה חווה, נכון? אתה באישיות שלך. אתם באינטימיות אחת, נכון? אתה חווה את נתניה, נכון? אתה בורא, אתה לא חווה אותו. מה אתה חווה? אתה יודע שיש בורא. זה מציאות. אתה יודע שכזו אמת. אתה לא חווה אותה באיזה רובד? היי. משה רבנו לא כזה. כשמשה רבנו מדבר על השכינה, חווה אותה. זאת אומרת, זה נשמה שונה. בדיוק.
מה זה ספקלריה המהירה? בדיוק מה הכוונה? הוא לא יודע שיש חכם. הוא לא יודע שיש מלך. הוא עם המלך, הוא עם החכם. משה רבנו לא יודע שיש בורא בעולם כמונו. אנחנו מאמינים בבורא. משה רבנו יותר ממאמין. מה הוא? הוא חווה את מציאות הבורא. הוא אפילו יותר מזה, הוא נפגש עם מהות הבורא. זו נשמה שונה. זו נשמה שהמהות הפנימית שלה היא בקטגוריה אחרת לגמרי. הבנתם? תמשיך הלאה. זה הכוונה הספקלריה המהירה. הרוחניות שלו היא אחרת. היא לא מציאות, היא מהות. כמו אתה ונשמתך. אתה חווה את עצמך באיזה רמה של מהות. אתה לא יודע שיש יאיר. אני חווה את ירמה. באיזה צורה? הכי הכי אינטימית, הכי רימה אישית. ככה משה רבנו והשכינה. מה הם? אחד. זה נשמה שונה. היא באה מאיזה עולם? של מים, של תור, בלי גבול. תמשיך הלאה. כמו שכתוב בו, והיה ראשית לא. לכך כשראה משה בחינת ראייה ממש בכל העולם התיקון והצילות שירד ונמשך בו. מה שנעוץ הוא... תחילתן בסופן, בסופן בתחילתן, שזה היה בעיניו דבר חדש ממש, הרי לא... כשמשה רבנו מגיע לעולם הזה, ותשמע, אני לא מכיר את העולם הזה. אני רגיל איזה עולם? מופשט, איזה עולמה? בלי גבול. בלי מעשיות, בלי מה, כן, הבנתם? לכן תבינו, משה רבנו, איך הוא לא מתלכלך בבית פרעה? איך הוא חי במקום הכי מלוכלך בעולם? מה נשאר? זך, הוא זך, הוא באמת זך. מה הוא? כמו שמן, הוא צף על המים. משה רבנו, הוא לא רואה את כל הפריצות יש בבית פרעה, הוא לא רואה, הבנתם? הוא נשמע אחרת. הוא לא מתקלקל, הוא לא שייך בכלל למה? ללבל הזה. אבל מצד שני, הוא אומר, רגע, אז להם יש משהו שאין לי. מה יש ליהודים פה? עולם מעשי, עולם של תיקון. אז לכאורה באיזשהו מקום, אני נמוך מהם. למה אני נמוך מהם? כי אני כמד פה, ומה הם? הם פועלים בפועל. אז אומר משה לבורא, למה שאני אגאל אותם? אני לא מתאים, אני לא יפוך, באתי ככה. הם יותר מתאימים להיות גואלים מאשר מה? מאשר אני. הוא לא בורח מהחריות, הפוך מה? הוא לוקח חריות, הוא אומר לבורא. גאולה קשורה לזה עולם של תיקון, של מעשיות, נכון? ואני קשור לזה עולם של תור, של כבד פה. אז אני מתבטא, אני מתבטא למולם, הפוך מה? הבנתם? תמשיך הלאה. מה? הלאה. נתפלה מאוד על זה. ולכן השפיל עצמו נגד הנשמות בעולם התיקון, ואמר, שלח נא ביד... מה הכוונה? זה לא שהוא בורח, הוא אומר לו, תעשה מה שבא לך, לא. הוא אומר, תקשיב, כל יהודי שתיקח עכשיו מעם ישראל, הוא הרבה יותר מתאים ממני. כל יהודי, אחי מה? הכי פשוט מהעולם פה, הוא הרבה יותר גדול ממני בנקודה הזאת, כי מה הוא? הוא שייך לאיזה עולם? התיקון המעשי. התיקון, ואני מגמגם. הבנת שמעון? אז הטענה שאני מגמגם, היא לא טענה מה שיקרה, כן, סתמית. לא, זה מתוך ענבה. עכשיו, זו לא ענבה פסולה, הוא באמת מה? הוא באמת מה? הוא מצודק, כי גאולה קשורה לזה עולם של דיבור, עולם של נוכחות. משה רבנו, הוא קשור להר סיני, זה קל לו, קל לו לעלות להר סיני ולהביא תורה, זה קשור אליו באמת, מה? אבל לגאול, מה? ואתם, אם הבורא אומר למשה, תהיה נותן התורה, אין בעיה. לא נותן לתורה, אין לי בעיה. אבל לגאול, מה? אני לא מתאים. הבנתם? אני לא מנהיג, מה אני? אני אדם מופשט. אני קשור למים. קשור מה? למטור. למטור, משך הלאה. כן. הלאה. כי יש בהם מעלה יתרה, יותר מגמינים מצד הכלים בתיקון ונעוץ סופה. מה שאין כן אצלו, ששורשו מתור. אבל זה שאמר כי כך. וכבד פה וכבד לשון אנוכי, רצה לומר ששורשו מתור, ששם היו האורות גדולים ולא היו יכולים להיכנס. כן, בכלים. עכשיו, מה אמר של עולם התור? שזה אורות שלא יכולים להיכנס מה בכלים. הבנתם? אז הוא אומר לבורא, אני לא מתאים למה להיות? גוי. עכשיו, זה לא שאני מפחד מזה, אלא זה כאילו אתה שואלתי לתפקיד שהוא נגד מה? נגד הטבע. נגד, לא רק נגד הטבע שלי. כאילו כל יהודי שתיקח עכשיו, הוא יעשה את זה ברמה מה? יותר טובה. עכשיו שימו לב.
אבל למה הוא טעה? למרות הכל. למה הוא טעה? איך הוא צדיק, לא? כאילו הבנו שהוא לא אומר את זה מתוך בחיחה, מתוך מה שקרה קטנת ראש, מתוך מה שקרה עצלות, הפוך. מתוך מה? מתוך אמת, שהוא יותר מתאים לאיזה עולם. רוחני, מופשט, ללא גבול, של מחשבות, ולא עולם של גאולה ומעשיות ומה. שימו לב, אבל מה החיסרון, רבותיי, אם ישלחו האדם רק עם העולם התיקון? וזה החיסרון של השם, שפרק לומדים גמרא. שמה הם? מה? הם רק מעשים. ומה אין להם? איזה עולם? מופשט. עולם, עולם מה? עליון. הבנתם? עכשיו, מה אומר לו הבורא? אומר לו הבורא, מי שם פה לאדם? אנוכי. אומר לו הבורא, תקשיב, כן, אתה חושב שהגאולה, מה היא תלויה? בדיבור. בדיבור, או ביכולת שלך. אומר לו הבורא, תקשיב טוב טוב, גאולה זה לא אתה ולא הם. זה אני. גאולה לא קשורה בכלל, לא לעולם שלך, ולא מה לעולם שלהם. אתה חושב שמה זה גאולה? זה אתה תלך בכוחות שלך, וחסרונות שלך, ומה תעשה? תגאל את עם ישראל. מה המחלה שלך? רוחניות יתר. מה חיסרון? כן? חוסר מעשיות. מה המעלה שלהם? מעשיות ברורה. מה חיסרון? מה? כן? כמו שכתוב בתורה? כן? קוצר רוח. מה יש להם איזה רוח? קצרה. אין להם רוחניות. קוצר מה קוצר? אומר הבורא, לא הבנת מה זה גאולה. גאולה זה לא אתה ולא הם. גאולה זה אני. אני מעל זה ומעל זה. מה אני? אני כולל הכל. אומר הבורא למשה, אתה לא הבנת מה זה גאולה. גאולה לא קשורה לא לעולם התוהו ועולם התיקון. גאולה זה קשור לקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. לכן ממילא כל טענה שתטען, מה? גם אם היא צודקת, מה היא בעצם? היא לא צודקת. למה היא לא צודקת? כי גאולה אינה קשורה רבותיי לשום רובד. לשום מדרגה. הבנתם? גאולה, רבותיי, זה בעצם אומר הבורא, אנוכי. מה קורה אנוכי? מי עשה את עולם התוהו? הבורא. מי עשה עולם התיקון? גם הבורא. מה אומר לו הבורא? הבנת מה זה גאולה? גאולה היא לא קשורה בכלל, מה? לא לעולם הזה, לא לעולם הזה. קשורה לבורא, כבודו ובעצמו. כן, סוגיים. נגיד, בן אדם אומרים, אתה יודע, עם לא ראוי לגאולה. אתה יודע, עם לא מתאים לגאולה. לא יודע מה זה גאולה. גאולה לא קשורה בכלל לעם. מי קשורה? לבורא. לא, ומה אם... אז יש כתוב, כאילו, אם הם חוטאים, אז... אז הוא עושה את זה... בסדר, אז אולי הבורא יתאים את העם לבורא. אבל הגאולה לא מותנת בעם. הגאולה תבוא, ואם הבורא ירצה, מה יעשה לעם? מה יעשה? יקרב אותם לרצון שלו. אבל הגאולה היא עולם אחר לגמרי. בעולם, כן, עולם הקדוש, עולם יותר גבוה. יותר מעולם התוהו, כן, ומעל העולם התיקון. משהו יותר גבוה. מה? שזה נקרא אור אין סוף. שהוא לא קשור מה? לכלום. עכשיו שימו לב. למה זה מאוד חשוב השיעור הזה? גם בעולם שלנו, רבותיי, יש הרבה בני אדם שהם יותר קשורים לעולם התוהו. בסדר? שזה מה שנקרא עולם יותר מופשט. אתה יכול לראות שיש להם יותר חיסרון באיזה עולם? מעשי. ובני אדם, שפוך, יש להם יותר עולם מה? מעשי. ועזר להם איזה עולם? התוהו. מה האידיאל? זה נקרא אורות דתוהו בכלים דה תיקון. מי יהיה המשיח? מי זה יהיה? כתוב בסדור שהמשיח יהיה נשמת משה בתוך נשמת דוד. נכון? למה נשמת משה בתוך נשמת מה דוד? כי משה מה עומד עולם? טוב, ודוד? שיא עולמה? תיקון, מי יהיה המשיח? הוא יהיה מלך או נביא? גם וגם. מה אתה אמור להיות? גם כזה. מאוד רוחני, מצד אחד, כן? אבל גם עוד מה? מעשי. למה אדם חייב ללמוד פשט, רמז, דרש, סוד?
כי גם אתה באת בעצם משתי עולמות שיש בתוכך, מחשבה, נכון? ומעשים, נכון? תורה ומצוות. תוהו, מהווה, תיקון. פשט ורמז מול דרש וסוד. הבנתם? אז גם אתה חייב מה להיות? מצד אחד, עוסק באיזה לימודים רוחניים, וגם עוסק באיזה עולם, באיזה לימודים מאוד מאוד מעשים. עכשיו, אתה תקבע מה מינון, אין בעיה. אתה תקבע אם זה 20-80, כן, 70-30, 60-40, 40-60, הבנתם? אבל אין יהודי אחד בעולם שמה הוא לא קשור? שתי עולמות. כי מה אמר של עולם התיקון? מעשיות. מה החיסרון שלו? קוצר רוח. מה קורה קוצר רוח? רק רוח, רק מעשיות. מה? מה חסר שם? רוחניות. אין מה שקרה דבקות. מה הכל? מאוד מאוד ביצועי. חסר מה? חסר עומק ומעוף, נכון? וקשר אמיתי, נכון? מה המעלה של העולם התוהו? כן, דבקות, התעלות, מה? התמזגות עם אור השם. מה חסר לו? מעשיות. מה היהודי צריך להיות? מה? שניהם. אז זה הרבה לימוד חושב שלמדנו בפרשה. שאדם צריך להיות גם כמו משה רבנו מהמים, עולם התור, אבל גם מה להיות? גואל. מה גם להיות? פעלתן. נכון? זו נקודה ראשונה. במציאות אנחנו רואים שזה הרבה פעמים בא אחד על חשבון השני. אנשים פעלתנים יהיו פחות... ולכן הפרשה הזו מלמדת אותנו, שמה? שכל אדם בעולם מה צריך להיות? משה רבנו. זאת אומרת, להבין שגם אם אתה בא מעולם התוהו, בעולם הרוח, אתה חייב גם להיות בחיים שלך מה? מעשי. כי אין אדם בעולם שמה? שהוא לא, כן, מורכב בשניהם. ולכן משה רבנו טעה בפרשה הזאת. כן. למרות שמה הטענה שלו כביכול? מובנת. נכון? ולכן, גם עולם התוהו צריך להשתלם בעולם התיקון, וגם עולם התיקון צריך להשתלם באיזה עולם התוהו. אדם יותר שקשור לפשט של התורה צריך גם להשתלם בעולם הסוד של התורה, ואדם שקשור לעולם הסוד צריך גם להשתלם בעולם הפשט. לכן אדם לא יכול להגיד שאני בתורה לומד רק חלק מהפרדס. מה אדם חייב לגוע? בכל הפרדס. דבר שני שלמדנו מהשיעור הזה, גאולה לא מותנית. גאולה, רבותיי, היא לא קשורה בכלל למה? ללבל הזה, של מאיזה עולם באת, מאיזה עולם לא באת. אומר הבורא, לא הבנת מה זה גאולה. גאולה זה אני. אני מביא את הגאולה. ואני מעל עולם התוהו, וגם מעל מה עולם התיקון. וגאולה, רבותיי, זה רצון השם, שהוא הרצון הכי עליון שיש בעולמות, מעל כל העולמות. לכן הוא לא מותנה מה? בשום עולם. הבנתם? זה לא קשור לשאלה האם משה רבנו בא מעולם הזה, כאילו משה רבנו עדיין חושב שגאולה למה קשורה? לתנאי הביצוע של העולם שממנו הוא בא. אומר לו, לא הבנת, גם אם אתה צודק שהעולם שממנו הוא באת, רוחני, הוא לא מתאים למה? לגאולה? הגאולה לא קשורה אליך. מה אתה סך הכל? שליח, אני מקשורה גאולה? אליי. הבנתם? גאולה לא באה בגלל משה רבנו. גאולה באה כי זה רצון השם. וזה שמשה רבנו הוא מעולם כזה, מעולם אחר, זה לא מעלה ולא מוריד כהול זה, למה? לגאולה. הקדוש ברוך הוא רצה להראות שהגאולה דווקא, כאילו להראות בדיוק את הנקודה הזאת. שמה? הגאולה יכולה לבוא דרך האדם הכי... אל תחשוב, בדיוק, אל תחשוב שמשה רבנו, שהוא כביכול הישות הכי פחות מתאימה לגואל, שהרי אין לו, הוא כבד בי וכבד לשון, והוא לא יודע מה לעשות, לרדת לאיזה עולם. התיקון במעשה הוא לא תהיה גאולה. לא, גאולה היא לא קשורה מה? לשום תנאי. גם היום. אז תגיד, איך תהיה גאולה? תראה את העם. מה זה? תראה מה קורה. לא הבנת מה זה גאולה. גאולה אינה תלויה לאנוש. גאולה זה הופעת אור השם מצד עצמו. הבנתם? אפילו משה רבנו, שהוא כביכול האישות הכי פחות מתאימה בעם ישראל מה להיות? גואל. וכל יהודי שהיה בוחר הבורא, היה יותר מתאים, שנח לה בית השלח, כי כל יהודי מה הוא? קשור לעולם. התיקון, עדיין למרות שמשה רבנו הכי פחות מתאים, מה בא? גאולה. למדך
שגאולה אינה תלויה למוגבל, מביא בה עם איזה עולם? של הבורא, שזה רצונו להתברך. הבנתם? ולכן רבותיי, גם עכשיו, בעם ישראל, הבנתם? הבנתם שהם אומרים, מה, תהיה גאולה, יש מחלוקות בעם ישראל, ותראה זה שמאל וימין, כן? לא הבנת מה זה גאולה. גאולה לא קשורה בכלל מה? היא לא באה מהעולם שלנו. גאולה זה המלך מופיע. כשהמלך מופיע, נכון? כשהבורא מופיע בעולם, מה קורה לכל המציאות? היא מתיישרת. וזה לא משנה, הבנתם? אם זה ביבי בשלטון, הבנתם? או גנץ בשלטון, או זנדברג בשלטון, עמתי בשלטון. הבנתם? כי לא קשור מה? הבנתם? עכשיו למה זה מאוד חשוב הנושא הזה? השנה הזאת, עם ישראל עבר שלב. עם ישראל עבר מדיבורים למעשים. כאילו העולם כבר לא מחכה לנו. הבנתם? תגידו א', תגידו ב', תגידו ג', תגידו ד', תריבו, אל תריבו. כן, תעשו הפגנות בקפלן. אל תעשו. כרשם המסוד מה אומר לנו? חבר'ה, מה? זז. עכשיו הבורא כאילו מזיז את העולם, ולא קשור כך למי? לבני אדם. השנה הזאת, מאוד מעניין בה, שכאילו עכשיו המציאות כבר מתחילה לדבר מצד עצמה. העולם מתחילה מה שקרה לזוז. הוא לא מחכה לנו. הוא מחנך אותנו. באתם? הוא לא מחכה שאנחנו מה? כן, נרצה או לא נרצה גאולה, נתאים או לא נתאים. העולם מתחילה מה לעשות? לרעוד. באתם? המציאות כאילו מה שקרה, מתחילה לדבר מצד עצמה. כאילו מה אמרו לבני אדם? שמה? כבר לא שואלים אתכם. כאילו אבא אמר, אני עכשיו נתתי לילדים מה לעשות? לדבר? עכשיו מי בא? אני מגיע. לכן השנה הזו, למה יש שנה היסטורית לדעתי? כי עברנו שלב. אז עכשיו הכל היה אותו דבר, והיה דיבורים ככה וככה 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 וככה. פתאום מה קורה לשנה הזאת? מה קורה לעולם? מה? מתחיל לזוז. כאילו מי מחנך אותנו כביכול? לא המילים. מחנך אותנו? המציאות. בורא דרך המציאות. ולמה זה דבר מדהים? כי זה מעביר עכשיו את המגרש למקום, מה שנקרא, הרבה יותר עליון. הבנתם? אבל זה בכל דבר ככה, הרי כל דבר שקורה בעולם... תמיד בהיסטוריה תסתכל. מתי הבאו שנים גדולים? אחרי השואה... שהבורא כביכול מה עשה לעולם? טלטל אותו, ואז כל הדיבורים של כל העולם הקרה להם, נאבדו. הבנת? תמיד תסתכל בהיסטוריה. תזוזות בעולם... לא באו מבני אדם. תזוזות בעולם באו רק מהמציאות. בני אדם לא משנים את העולם. בני אדם הם לא כל כך חזקים כדי מה ליצור בעולם? מהפכות. מהפכות מה באו? שמצות פתאום הכרתה, כן? פתאום קיבלת תפנית, ואז העולם נכנס למין, אנחנו אומרים מה? סחרור, ומזה בשינוי. הדבר שהכי מחנך את העולם זה העולם. הבנת? אני כתמיד טענתי ככה, ועכשיו זה קורה, זה מדהים. כאילו, תראו איך טבע של 7 שעות, מה עשה לעולם? הפך אותו. וזה לפני חיזבאללה, ולפני מה? ולפני איראן. מה? ותראו כמה גאולה בכלל לא קשורה למה? למי ראש ממשלה. הבנתם, אין עכשיו שום נפקמין, באמת נפקמין עכשיו. אם זה ביבי גנץ, הבנתם, בכלל לא משנה, מה? כי הבורא שהוגל את העולם, הוא בכלל לא תלוי, הבנתם, בעולם. וזה הלימוד הגדול שהבורא לימד אותנו דרך הפרשה הזאת, שאפילו משה רבנו שהכי לא מתאים, מה? אבל זה מתאים. ברוך, אדם אמן.